כידוע, יום הכיפורים מהווה כפרה מיוחדת בפני עצמו. מעבר לכפרות של תשובה ודברים אחרים, יום הכיפורים מכפר מעצם היותו יום הכיפורים, מעצם הנוכחותו של האדם והתייצותו לפני השם יום הכיפורים, עצם העובדה הזאת מכפרת. במוקד כפרת יום הכיפורים עומד הסיר המשתלח. הקורבן שנושא עליו את כל בני ישראל זה גזרה. מה בעצם הרעיון של כפרת השעיר ומה הרעיון של כפרת יום הכיפורים? שם כך נפתח בפרדוקס שחז"ל מזהים בסיר משתלח. חז"ל מדברים על חוקים שאינם מובנים, ששניים המובהקים שלהם הם פרה אדומה ושעיר המשתלח. ובאיזשהו מקום הם מהווים תמונת ראי אחד של השנייה. אסביר בקיצור נמרץ את הפרדוקס של פרה אדומה. הפרדוקס הוא מאוד פשוט. יש לנו בהלכה שני מושגים שונים מאוד, קדושה וטהרה. קדושה זה עולם אנושי שבו אדם נכנס לעולם של קודש, הוא פורש מהטבע, וקדושה תמיד הולכת עם פרישה מהטבע. מחיצות, בגדים, כלים, לא ניתן לקדש בלי כלי שרת, אין קדושת מקדש בלי מחיצות, אין, בזמן שבגדיהם עליהם כהונתם עליהם, וכך הלאה. עולם הקדושה הוא עולם שבו אתה עוזב את הטבע, נכנס לתוך עולם האומנות ועולם האנושיות. לעומת זאת, טהרה זה חזרה לטבע. כיצד מתארים? אתה הכי בסיסית, אתה זורע זרעים טמאים באדמה, אתה לוקח מים טמאים, מחזיר אותם לים, אדם ניתר במקווה, או למען האמת במעיין, גוף מים טבעי, המקווה אמור להיות כמו המעיין, הוא מי גשמים שלא חל במיד אדם, ואדם מוריד את הבגדים, הוא חוזר למצב הטבעי שלו. כך קדושה הולכת עם כלים ואומנות, וטהרה בעצם חזרה לטבע. פרה אדומה מנסה לטהר בדרך של קורבנות, בדרך של קדושה. היא קורבן שאנחנו אומרים שקדושה, פרה אדומה במקום להחזיר אותך לטבע, אתה מביא סוג של קורבן, חטאת קרי רחמנה. הפרה מנהגת כמו קורבן, וזה מה שלא מובן. זה לא העובדה שלא היינו חושבים על זה לבד, יש הרבה מצוות שלא היינו חושבים עליהם לבד. זה נגד הכללים של המערכת. הכלים של המערכת הם טהרה בטבע, קורבנות בשביל קדושה. ופרה אדומה עובדת בצורה אחרת. היא מטהרת על ידי כניסה לעולם האנושי. זה הפרדוקס. סיר משתלח זה אותו דבר מהכיוון ההפוך. בדרך כלל מחפרים על ידי קורבן, בתוך מקדש, במה של מחיצות, וסיר משתלח מחפר על ידי הלכה לטבע. כל דיני סיר משתלח וכל הטקס בנויים על חזרה לטבע. הולכים למדבר, לעזאזל, למקום עז, מחפשים את המקום הכי קמאי, הכי בראשיתי, לא יכול להיות שדה, לא יכול להיות עיר, חייב להיות עז שבהרים, עז שבמדבר, ושם בעצם, במקום לשחוט עם סכין, עם כלי, דחייתו לצוק, זוהי שחיטתו. הסיר משתלח מחפר על ידי שימוש במציא של טהרה, חזרה לטבע. זה אותו פרדוקס כמו פרה אדומה, רק מהצד השני של המטבע. הדבר הזה נותן לנו פה מפתח וקצה חוט, להבין את היסוד בכלל של כפרת יום הכיפורים. הפסוק מעיד, כי ביום הזה יכפר לכם מטהר אתכם מכל חטאותיכם, לפני השם תטהרו. הדגש הוא על טהרה, לא על כפרה, או הכפרה היא מושגת באמצעים של טהרה. הדבר הזה עובר כחוט השני בעבודת יום הכיפורים, זה קשור לחמש תפילות עשרה קידושים, זה קשור לבגדי לבן שכהן גדול לובש, וכל מיני הלכות נוספות שלא אפרט אותן, אבל בעיקר היסוד של תשובת יום הכיפורים היא טהרה.
ואז אני רוצה דקה או שניים לתת הסבר. גמרא ביומא מספרת את הדבר הבא. מספרת על אדם שחטא ביום הכיפורים, מה אמר הקדוש ברוך הוא לפתע חטאת רובץ, ואז שואלת הגמרא, ושטן מאי אמר? זה דפחף עמוד א'. אמר לי שטן ביום הכיפורי לרשותה לאיסטוני. ממאי אמר יבחם השטן בגימטריה 364, ויש 365 ימים בשנה, יום אחד חסר, ביום הכיפורי לת לרשות איסטוני. מה בעצם אומרת פה הגמרא? היא אומרת שאין שטן ביום הכיפורים, ומה זה אומר? זה בעצם אומר כך, יצר לב האדם רע מנעוריו, ולכן בכל השנה כולה אנחנו לא יכולים לקבל טהרה על ידי חזר המציאות הטבעית. המציאות הטבעית היא יצר לב אדם רע מנעוריו. האדם בדיפולט הולך חזר לחטא ולרוע שבלב שלו. ולכן אם אנחנו רוצים להתכפר, צריכים לתקן אותו, לשפר אותו, להכניס אותו לתוך עולם של קדושה, לבוא ולשדרג אותו. כי אדם במציאותו הטבעית הוא בעולם שיצר לב אדם רע מנעוריו. אבל זה נכון בכל השנה. ביום הכיפורים מגיעים לרובד עמוק יותר ובסיסי יותר של טבע האדם. וברובד הזה יצר לב האדם טוב מנעוריו. תגיע לרובד שבו האדם הוא טהור. דהיינו, אם תגיע למציאות הטבעית, יש שם טהרה. לכן אין שם שטן. כי ביום הזה יש רק יצר הטוב. אמר בבת אומרת לנו, הוא שטן, הוא יצר הרע. יום הכיפורים אין יצר הרע, בגלל שטבע האדם הוא טוב. ולכן, כשגמרא מספר שם על חטא, קודשא בריך הוא מה אומר? לפתח חטאת רובץ. זה מקרי, הוא נכשל כי פיתו אותו. לא כי יצר אדם רע מנעוריו. בעומק נפשו הוא טוב, ובעומק נפשו הוא טהור. החטא ביום הכיפורים הוא מזדמן, הוא לא מטבע האדם. אנחנו רואים את זה המון פעמים בכיפורים, מעביר ראשון ראשון. מה זה אומר? זה אומר שזה לא מהות האדם, זה משהו מקרי והרעי והקראי. וכן אנחנו מסרקים את זה, אך מקרה הוא. ראשון ראשון, כל אחד היה מקרה וטעות. ביום הכיפורים אין לשטן רשות, כי יצר אדם רע מנעוריו. וכן אנחנו רוצים בכיפורים לחזור לטבע. לקחת הסיר משתלח להגיד, הווה נאפס את המונה, נחזור לטבע, נראה עולם שבו יצא לב אדם טוב מנעוריו, ובצורה כזו נעמוד לפני השם במציאות הטבעית, כי ביום זה יחפר לכם את ארץ אתכם מכל חטאותיכם, לפני השם תתארו.